ברוכים הבאים לתחרות חקר החלל והאסטרונומיה החמישית לבתי ספר יסודיים. היום ניתן לכם הצצה ראשונה לנושאי חקר החלל שיהיו במוקד התחרות השנה. כמו כן, נציג לכם את שלבי התחרות השונים. אך קודם לכן אנחנו רוצים להציג את השותפים לבנייה ולהפעלה של התחרות. סוכנות החלל הישראלית במשרד המדע והטכנולוגיה, הפיקוח על הוראת מדע וטכנולוגיה באגף מדעים א' במזכירות הפדגוגית משרד החינוך, הקרן להנצחה ממלכתית לזכרו של טייס החלל הישראלי הראשון, אלוף משנה אילן רמון זיכרונו לברכה, והמרכז הישראלי למצוינות בחינוך. כולנו מברכים את התלמידים והמורים המשתתפים בתחרות ומאחלים הצלחה ולמידה מהנה. בתחרות משתתפים מעל 200 בתי ספר יסודיים מכל רחבי הארץ, המונים מעל 3,600 תלמידים בכיתות ד' עד ו'. השנה נושא התחרות יהיה חקר פני השטח של גופים במערכת השמש. מערכת השמש מורכבת ממגוון רחב של גופים, כוכבי לכת, ירחים, כוכבי לכת ננסיים, אסטרואידים וכוכבי שביט. כל גוף שונה ממשנהו, כפי שאפשר לראות במבט חטוף אחד. בתמונות אתם רואים מימין לשמאל את כדור הארץ, טיטן, מאדים, נוגה, הירח והאסטרואיד איטוקאווה. הגופים במערכת השמש נבדלים זה מזה, בין השאר, בצבע ובמתאר פני השטח. הסיבות להבדלים נעוצות בחומרים שמהם מורכבים פני השטח, ובתהליכים הגיאולוגיים שיצרו אותם. המסע של האדם להכרת פני השטח של גופים אלה החל לפני יותר מ-400 שנה, ונמשך במרץ בעצם ימים אלה. בתחרות השנה אתם עומדים להצטרף אל המסע הזה. במסגרת התחרות תתוודעו לשלושה תחומי מחקר עיקריים. אסטרוכימיה, חקר החומרים שמהם עשויים גופים שמימיים, אסטרוביולוגיה, חקר האפשרות לקיום חיים מחוץ לכדור הארץ, ואסטרוגיאולוגיה, חקר התהליכים שעיצבו את פני השטח של גופים שמימיים. האדם הראשון שתיאר את פני השטח של עצם מחוץ לכדור הארץ היה איש האשכולות האיטלקי גלילאו גליליי. בשנת 1609 הפנה גלילאו את הטלסקופ שבנה אל עבר הירח וצייר את שראו עיניו. גלילאו תיאר את פני הירח כמלאים בשקעים ובבליטות, בניגוד לאמונה הרווחת באותה תקופה שפני הירח חלקים. 50 שנה מאוחר יותר בחן המדען ההולנדי כריסטיאן הויגנס את פני השטח של מאדים דרך עדשת הטלסקופ. המרחק הרב בין כדור הארץ למאדים לא אפשר לו להבחין בפרטים רבים, אלא רק בכתם כהה על פני כוכב הלכת, שאותו הוא צייר במחברתו. לטלסקופ מודרני יכולת הגדלה טובה יותר מאשר לטלסקופ של הויגנס, והוא מאפשר להבחין בפרטים רבים יותר בפני השטח של מאדים, כמו למשל כיפת הקרח בקוטבו הצפוני של מאדים. עם זאת, האטמוספירה שלנו גורמת לעיוות בתנועת האור, ומפריעה לקבלת תמונה חדה. כדי להתגבר על בעיה זו, הציבה נאס"א בשנת 1990 את טלסקופ החלל האבל במסלול בגובה 540 קילומטר מעל פני כדור הארץ. הטלסקופ, שנמצא מחוץ לאטמוספירה, מספק תמונות חדות של עצמים בחלל, ללא הפרעות שמקורן באטמוספירה של כדור הארץ. השוואה בין שלוש התמונות מראה בבירור את ההתקדמות שנעשתה לאורך השנים ביכולת שלנו לבחון את פני השטח של עצמים במערכת השמש באמצעות טלסקופים. אך מה קורה כאשר מקורה של ההפרעה אינו באטמוספירה של כדור הארץ, אלא של העצם בו מנסים לצפות?
זו הבעיה כאשר מנסים לצפות בפני השטח של כוכב הלכת נוגה, שמכוסה במעטה תמידי של עננים עבים, כפי שרואים בתמונה משמאל. הפתרון לבעיה נמצא בדמות מכשיר המקם, רדאר, שמשמש לזיהוי מיקומם של מטוסים על ידי מגדל הפיקוח גם בתנאי מזג אוויר קשים. מכשיר זה פולט גלי רדיו שחודרים דרך העננים, אבל מוחזרים מעצמים מוצקים, כמו שאתם יכולים לראות בתמונה למטה. על ידי מדידת הזמן שלוקח לגלי הרדיו להיות מוחזרים מפני השטח של כוכב הלכת, אפשר ליצור מפת גבהים שמתארת את הטופוגרפיה שלו. התמונה משמאל היא הדמיית מחשב של נוגה, שמבוססת על נתוני גובה שנאספו על ידי הגשושית מגלן, שהקיפה את כוכב הלכת במשך 4 שנים. גלי הרדיו מאפשרים לנו לראות לא רק דרך העננים, אלא גם דרך שכבות קרח עבות. מסתבר שהמעבר של גלי רדיו משכבה של קרח לשכבה של מים נוזליים גורם להחזרה חזקה של גלי רדיו, ומאפשר לאתר אגמים מתחת לשכבת הקרח העבה באנטרקטיקה. בתמונה משמאל מצויר חתך המתאר את אגם ווסטוק שבאנטרקטיקה. קידוח בעומק 3.5 קילומטר דרך שכבת הקרח הוכיח את ההימצאות של מים נוזליים מתחת לקרח. הגשושית מרס אקספרס של סוכנות החלל האירופאית, שמגיפה את מאדים משנת 2003, מצוידת במכשיר מקם. הגשושית סורקת את פני השטח של כוכב הלכת האדום, ומשדרת את הנתונים שהיא אוספת בחזרה אל כדור הארץ. אחד מהאזורים שאותו סקרה הגשושית היה אזור כיפת הקרח בקוטב הדרומי של מאדים. בחודש יולי השנה דיווח צוות של חוקרים איטלקיים על גילוי חתימת מקם דומה לזו של אגם ווסטוק, המעידה על קיום אגם של מים במצב צבירה נוזל מתחת לקרח. האגם שנתגלה הוא ברוחב 20 קילומטר, נמצא בעומק של 1.5 קילומטר מתחת לפני הקרח, ושוררת בו טמפרטורה של מינוס 68 מעלות צלזיוס. החוקרים מעריכים שמי האגם לא קופאים בשל ריכוז גבוה של מלחים שמומס בהם. את תמונת המקם ששלחה הגשושית חזרה אל כדור הארץ תוכלו לראות בתמונה משמאל. גילוי של מים על מאדים מעלה את השאלה, האם יש, או שהיו פעם, חיים על המאדים? כדי לקיים חיים כפי שאנחנו מכירים אותם, כוכב הלכת חייב לספק 2 מרכיבים חיוניים. מים במצב צבירה נוזל וחומרים אורגניים. מהם אותם חומרים אורגניים? על שאלה זו נענה בהרחבה בשקופיות הבאות. כל החומרים מורכבים מחלקיקים קטנים שנקראים אטומים. ישנם כ100 סוגים שונים של אטומים. מקובל לסמן את סוגי האטומים השונים באמצעות כדורים בצבעים ובגדלים שונים. את רבים מסוגי האטומים אתם כבר מכירים, כמו ההליום שבבלונים, הכלור שבבריכת השחייה, הגופרית שבמרחצאות המים החמים, הזהב שבתכשיטים, הברזל שבכלי העבודה ובכדוריות הדם האדומות, והסידן שבעצמות. אבל יש גם הרבה סוגים שאינכם מכירים, עם שמות מסתוריים כמו בריליום, נאודימיום וקריפטון. חומרים אורגניים הם חומרים שמורכבים מ4 סוגי אטומים, פחמן, מימן, חמצן וחנקן, שמסומנים בכדור אפור, בכדור לבן, בכדור אדום ובכדור כחול. רוב החומרים בגוף שלנו, ושל כל יצור חי שאנחנו מכירים, מורכבים מ4 סוגי האטומים הללו. למשל,
אילו ממרכיבי המזון הם חומרים אורגניים? פחמימות, שומנים, חלבונים, ויטמינים, מינרלים. מסתבר שמרכיב המזון היחיד שאינו חומר אורגני הוא המינרלים, כמו ברזל וסידן. כל שאר המרכיבים הם חומרים אורגניים. כיצד 4 סוגי אטומים יכולים להרכיב כל כך הרבה חומרים שונים? כפי שאפשר לראות בשורה השנייה, אטומים משני סוגים שונים יכולים להיקשר וליצור חומרים פשוטים. למשל, מימן וחמצן נקשרים ויוצרים מים. פחמן וחמצן נקשרים ויוצרים פחמן דו-חמצני. 4 החומרים הפשוטים שמופיעים בשורת הציורים השנייה, מתאן, מים, פחמן דו-חמצני ואמוניה, הם חומרים נפוצים מאוד במערכת השמש, כפי שתלמדו כשתתכוננו לתחרות. באופן דומה, החומרים הפשוטים יכולים להיקשר וליצור מבנים מורכבים יותר. למשל, פחמן דו-חמצני ומים יכולים ליצור חומצה פחמתית, שהיא החומר שנותן למי הסודה את טעמם החמצמץ. יצורים חיים מסוגלים להרכיב מהחומרים הפשוטים חומרים מורכבים הרבה יותר, פחמימות, חלבונים ושומנים. חומרים אלו משמשים כחומרי בניין לגופם של היצורים החיים, וכמקור אנרגיה לפעולות החיים השונות. כל החומרים הללו הם, כאמור, חומרים אורגניים, העשויים בעיקר מאטומי פחמן, מימן, חמצן וחנקן. אבל מה אם היו חיים במאדים בעבר, אך הם נכחדו לפני מיליוני שנים? האם נוכל למצוא שרידים שיעידו על כך? לשם כך עלינו ללמוד מה עולה בגורלם של החומרים המרכיבים יצורים חיים על פני כדור הארץ, אחרי שהם מתים. כאשר יצורים חיים מתים על פני כדור הארץ, גוויותיהם משמשות כחומרי מזון ליצורים אחרים, בעיקר יצורים חד-תאיים, כמו חיידקים. חומרי המזון מתחברים עם חמצן בתהליך הנשימה, והופכים בעיקר לפחמן דו-חמצני ולמים. זו הסיבה שעלי השלכת שנושרים בסתיו נעלמים לאורך החורף, ולא נראה מהם כל שריד על פני הקרקע באביב. אולם ייתכן גם שגוויותיהם של יצורים חיים יגיעו לסביבה ענייה בחמצן, למשל, בעלי חיים ימיים ואצות המתים ושוקעים לקרקעית הים. בסביבה כזו תהליך הנשימה אינו מתאפשר, והם אינם מפורקים על ידי יצורים אחרים. שרידיהם של היצורים החיים נערמים ונדחסים, וככל שהם נקברים עמוק יותר, כך הם חשופים ללחצים ולטמפרטורות גבוהים יותר. בתנאים הללו, החומרים שמהם מורכבים היצורים החיים מתפרקים ויוצרים פחם, נפט גולמי וגז טבעי, הוא המתאן. בתמונה למטה אפשר לראות בועיות של הגז מתאן עולות מקרקעית הים. נפט גולמי הוא תערובת נוזלית של חומרים המורכבים בעיקר מאטומי פחמן ואטומי מימן, ומעט אטומי גופרית, המסומנים באיור משמאל למטה בכדור צהוב. את הנפט שואבים מבטן האדמה באמצעות משאבות, שאפשר לראות בתמונה מימין, ומזקקים בבתי הזיקוק. תוצרי זיקוק הנפט משמשים כחומר דלק וכחומרי גלם בתעשיות שונות, בעיקר תעשיית הפלסטיק. משמאל למטה אתם יכולים לראות מבנים של חומרים שונים שאפשר למצוא בנפט. ולמה סיפרנו לכם את כל זה? כי בחודש יוני השנה דיווחה נאס"א שהגשושית Curiosity, סקרנות, זיהתה מגוון רחב של תרכובות המורכבות מאטומי פחמן ואטומי מימן ומעט אטומי גופרית על פני השטח של מאדים. עדיין מוקדם לקבוע אם חומרים אורגניים אלו נוצרו בדרך דומה לזו שבה הנפט נוצר על פני כדור הארץ, אבל כעת אנחנו יודעים שבמאדים קיימים שני המרכיבים החיוניים לקיום חיים, כפי שאנחנו מכירים, מים במצב צבירה נוזל וחומרים אורגניים. והמחקר לגילוי חיים במאדים נמשך.
בתחרות השנה תלמדו להכיר את הטופוגרפיה של גופים שונים במערכת השמש, ואת החומרים שמהם מורכבים פני השטח שלהם. כמו כן, תלמדו על הטכנולוגיות שמאפשרות לנו לחקור נושאים אלו. לפני כל שלב יישלחו לבתי הספר הנחיות מפורטות. לבתי ספר שלא יעלו לשלבים המתקדמים, יישלחו משימות ומערכי שיעור אשר יאפשרו להם להמשיך ולפעול באופן עצמאי במשימות התואמות את הפעילות בשלבי התחרות הבאים. שלב א', האתגר, חידון בכתב, מוגבל בזמן. הנושא, מערכת השמש, גשושיות ומשימות בחלל. השאלון יהיה פתוח לקריאת השאלות ולהכנסת התשובות למשך 3 שעות ורק בשעות הייעודות. כשלב מקדים יקבלו הקבוצות המשתתפות בחידון משימת הכנה, אשר תכלול הגדרת תכנים ללימוד ממקורות מידע. החידון הוא בחומר פתוח, אבל חשוב להתכונן מראש כדי להכיר את החומר על פי הכישורים באתר התחרות. אפשר להתחלק לקבוצות מומחים, כשכל קבוצה קוראת סוג אחד של מקורות מידע. החידון ייערך ב-28 באוקטובר או ב-29 באוקטובר, בשעות 1 עד 4 אחרי הצהריים. בשלב זה משתתפות מעל 200 קבוצות. מחצית מהקבוצות, אלו שיקבלו את הציון הגבוה ביותר בשלב זה, יעברו לשלב ב'. בשלב ב' האתגר הוא שיתוף הקהילה בפרויקט יצירתי. הנושא הוא התנאים השוררים על פני השטח של כוכבי הלכת. כלל הקהילה תוזמן להשתתף בפרויקט, כאשר חברי הקבוצה יתאמו את ביצוע המשימה וידריכו את המשתתפים. לאחר ביצוע המשימה, ישלחו חברי הקבוצה תיעוד שלה אשר יזכה אותם בניקוד. מועד הגשת התיעוד הוא ה-25 בנובמבר. בשלב זה משתתפות מעל 100 קבוצות. 50 הקבוצות שיקבלו את הציון הגבוה ביותר בשלב זה יעברו לשלב ג'. בשלב ג' האתגר הוא חידון אינטראקטיבי בזמן אמת. והנושא הוא אמצעים לחקר פני השטח של כוכבי הלכת. המענה על השאלות נעשה בזמן אמת. לרשות הקבוצות יעמוד זמן קצוב וקצר לכל שאלה, ולכן נדרש לימוד מעמיק של החומר הרלוונטי, כפי שיפורט באתר התחרות. כשלב מקדים יקבלו הקבוצות משימת הכנה, אשר תהווה בסיס למטלה אותה יידרשו התלמידים לבצע במהלך החידון המקוון. החידון ייערך בתאריכים בין ה-22 ל-27 בינואר 2019, בשעות 1:30 עד 3 אחרי הצהריים, או 3:45 עד 5:15. בשלב זה משתתפות 50 קבוצות. 25 הקבוצות שיקבלו את הציון הגבוה ביותר בשלב זה יעברו לשלב ד'. שלב ד' הוא שלב חצי הגמר, והאתגר בו הוא בניית דגם. הנושא הוא פני השטח של כוכבי הלכת. את ההנחיות לבניית הדגם תקבלו לאחר סיום שלב ג'. הדגם צריך לשקף את מירב ידיעותיכם והבנתכם את הנושא, כאשר גם יצירתיות ואסתטיקה נלקחות בחשבון. את תהליך בניית הדגם תתעדו בסרטון וידאו שיועלה ליוטיוב וישלח לשיפוט. מועד ההגשה של התיעוד הוא ה-28 בפברואר 2019 עד השעה 1 אחר הצהריים. בשלב זה יישלח רק תיעוד הדגם, אולם הקבוצות שיעלו לגמר יביאו איתן את הדגם ויציגו אותו בפני צוות השופטים. 10 הדגמים שיקבלו את הציונים הגבוהים ביותר יעלו לשלב הגמר. שיאה של התחרות יהיה באירוע הגמר אליו יגיעו 10 בתי ספר. במהלך אירוע הגמר הקבוצות המתחרות ייפגשו ויתחרו ביניהן בתחנות לימודיות וחווייתיות שונות, הכוללות ביצוע ניסויים והתנסויות, פתרון חידות, משימות מתוקשבות ועוד, תוך יישום הידע שרכשו במהלך כל שלבי התחרות. הגמר הגדול ייערך ב-26 במרץ 2019, בשעות 9 בבוקר עד 4 אחר הצהריים,
במרכז הישראלי למצוינות בחינוך בירושלים. ההשתתפות באירוע הגמר מוגבלת ל-20 תלמידים מכל קבוצה. מידע נוסף בקשר לתחרות אפשר למצוא באתר האינטרנט של התחרות. הקישור לאתר התחרות מופיע במכתב ההזמנה לתחרות וכן במכתב אישור הרישום לתחרות. לאחר הכניסה לאתר יש לבחור בקישור לתחרות לבתי הספר היסודיים, כפי שאפשר לראות בתמונה למטה. הפניה למידע אודות התחרות ושלביה מופיעה בתפריט העליון של הדף. חשוב מאוד להיכנס לדף לוח הזמנים ולהיערך לכל השלבים מבעוד מועד. לצפייה במידע אודות התחרות ושלביה, יש לבחור את הסעיף שלבי התחרות בתפריט העליון. חומרי ההכנה, כולל שאלות לדוגמה, יעודכנו באתר בתחילת כל שלב של התחרות, ומומלץ להיכנס ולהתעדכן בהתאם. שאלות בקשר לתחרות אפשר להעלות בפורום באתר. כמו כן, ניתן לפנות ישירות לצוות התחרות באמצעות פרטים המופיעים בסעיף צור קשר באתר. כעת הגיע הזמן להתחיל ולהתכונן לשלב א' של התחרות. אנחנו מאחלים לכולכם בהצלחה.